רופא ילדים, מרפאה ששייכת למחלקה לשיקום נוירולוגי בתל השומר, קיימת כבר מ-2001, מטפלת באנשים שיש להם הפרעות הליכה מסוגים שונים, חלקם מטופלים שלא ילכו, שלא הולכים בכלל, חלקם עם יכולת הליכה מוגבלת. המרפאה יודעת להשתמש במכשירים המשוכללים ביותר בעולם. המכשיר הזה, הלוקומט, הוא מכשיר שנחשב הכי מתקדם בעולם בכל מה שקשור לשיקום הליכה באופן אקטיבי. מבחינה הזו אנחנו נמצאים כבר 7 שנים בקדמת הבמה בכל מה שנוגע לשיקום הליכה. I was diagnosed in Trinidad with suffering from an infection called Streptococcus. Eventually, when they found it, there was a sort of encroachment on my spinal cord, and they made a decision to operate quickly. After the operation, I came out paralyzed. My wife came across Dr. Zilek, Gabby Zilek. So he reviewed the case and told me that he think he can assist me in rehabilitation. And in a very short space of time, all the necessary arrangements were made, and I found myself in Israel. The level of care, the professionalism, and the thoroughness in which I've been dealt with by the doctors here, I am totally impressed. כל הטכנולוגיות שקיימים במכון צעדים, הם נבחרו אחד-אחד כדי לענות לצרכים התפקודיים והנאורולוגיים של מטופלינו. עם הרבה שנים אנחנו השקענו בהליכה, בשנים האחרונות אנחנו החלטנו גם להשקיע באותם אנשים שיש להם בעיה בלהזיז ידיים. ולכן נרכשו טכנולוגיות, לדוגמה ארמאו. וזה שוב הגדולה של המקום הזה. מתאימים את הטכנולוגיה לבן אדם ולא הבן אדם לטכנולוגיה. הייחודיות של היחידה הזו היא בכך שהיא מעבר לטיפול הסטנדרטי שאנחנו מציעים, שזה הטיפול בריפוי בעיסוק של hands on, מטפל מטופל, אנחנו עובדים בעיקר עם טכנולוגיות חדישות, מהשורה הראשונה, טכנולוגיות שמובילות היום בעולם כולו. האוכלוסייה שאנחנו עובדים איתה כאן ביד בתנועה זו אוכלוסייה מאוד מאוד מגוונת. אנחנו מדברים גם על אנשים עם פגיעות אורתופדיות, גם אנשים עם פגיעות נוירולוגיות, פגיעות ראש, חוט שדרה, טרשת נפוצה. המגוון הוא באמת רחב. כשלכל אחד ואחד מהמטופלים אנחנו למעשה בונים את תוכנית הטיפול המתאימה לו. אני הייתי שוטר במרגב ב-11 באוגוסט 2004, נפצעתי עם חוגר נפץ שהתפוצצה כתוצאה ממחבל שניסה להתכנס לירושלים ולבצע פיגועת עבדות. אני הגעתי מגיעת ראש די קשה שההשלכות שלה כיום זה שיתוק חלקי בצד שמאל של הגוף, ובין היתר יש גם אפילפסיה ופגיעה קוגניטיבי ופגיעת ראייה. אז פה אחרי טיפול אני מרגיש את היד או את הרקע יותר חופשית ופחות כאבים ביד ובזרוע בכלל. זה מאוד מרגיע אותי פה. צעדים יש לזה כמה מרכיבים. יש את המרכיב האנושי שהוא הכי חשוב. בלי בועז ובלי תמי, המקום הזה לא היה מצליח, לא היה מתרומם אף פעם. הטכנולוגיה שאנחנו כל כך גאים בה, באה להשלים. כל הטכנולוגיות הקיימות במכון צעדים, הם רק כלי כדי להוציא לפועל שיטה טיפולית. I have no misgivings about being here or even recommending Sheba Hospital to any future patients in similar condition as I am.